שלום לכולם, אני רוצה לציין שהשתמשתי בשירותיו של עורך דין גבע אילן, שהוא עורך דין לענייני משפחה. מסתבר שהוא עורך דין מקצועי ביותר, הוא סייע לי בהגנה כנגד צו אפוטרופוס רכוש שהטילו עליי הילדים שלי. עורך דין גבע לא חסך בשום דקה, הכין אותי, שאל אותי שאלות נוקבות, לקח ממני מידע עובדתי, לרגע לא היה מוכן להשאיר דברים בתחום האפור. הכל היה צריך להיות מדויק, ולכן היום אנחנו ב-15/4/2019, בדיון בית המשפט החליטה השופטת לבטל את צו האפוטרופוס, יחד עם זאת להשאיר בעצת האפוטרופוס שלי להשאיר מסגרת אשראי קבועה עד חצי שנה, שהיא על בסיס כל הוצאותיי הממוצעות לשנה האחרונה. בתום חצי השנה אני אוכל לבקש מבית המשפט אישור להוצאות חריגות, לדוגמה רכישת רכב. לכן אני שוב חוזר, עורך דין גבע הוא העורך דין שאתם תפנו אליו בהמלצתי המלאה, הכנה ומכל הלב, ובמסגרת ציונים אני נותן לו ציון 11/10, ביקורת לקוח סמוי.